לפני מספר שבועות הוקם במרחק פשעים איילון צוות חקירה מיוחד שהחל לרכז ולחקור תופעה סדרתית קשה ומכוערת של פריצה וגנבת ארנקים מתוך משרדי צוות רפואי בקופות חולים. במהלך החקירה הסמויה זיהינו שמדובר בחשוד אשר פועל בשיטתיות, בתעוזה ולאור יום נכנס בזמן הפעילות למשרדי סגל רפואי בקופות חולים וגונב ארנקים ובחלק מהמקרים גם נעשה שימוש בכרטיסי האשראי הגנובים. במהלך החקירה אספנו תלונות רבות מקופות חולים בערים חולון ובת ים וכן אספנו תלונות נוספות מהעיר תל אביב וראשון לציון. לפני כשבועיים, לאחר פעילות מבצעית שכללה איסוף ראיות נוספות ותפיסת מפתח מאסטר לקופות החולים בביתו של החשוד, נעצר חשוד כבן 46, תושב ראשון לציון, ומעצרו הוארך מעת לעת בבית משפט השלום בתל אביב. במהלך החקירה המאומצת אספנו ראיות נוספות, ממצאים פורנזיים ודיגיטליים אחרים. היום בשיתוף חטיבת התביעות של מחוז תל אביב מוגש כתב אישום כנגד חשוד על מספר תיקים ובקשה למעצרות או מהליכים.